היי חבר'ה, בביס הזה נזכר בקשר שבין זוויות למשולשים. אז קודם כל נזכר בזוויות שלמדנו עליהן. דיברנו על זווית ישרה, זו זווית של 90 מעלות. זווית שהיא גדולה מ-90 מעלות, דוגמה הזווית הזו, נקראת זווית כהה. ולעומתה זווית קטנה מ-90 מעלות, לדוגמה הזווית הזו, נקראת זווית חדה. הזוויות מגדירות הרבה פעמים את סוג המשולש. למשל, המשולש הזה הוא משולש בעל זווית ישרה, ולכן הוא נקרא משולש ישר זווית. נשים לנו פתקית על הלוח. המשולש הזה הוא משולש עם זווית שגדולה מ-90 מעלות, כהה, ולכן הוא נקרא משולש כהה זווית. לעומתו, משולש שכל הזוויות שלו הן זוויות חדות, נקרא באופן מפתיע משולש חד זווית. עוד סוגי משולשים מיוחדים שמוגדרים באמצעות הזוויות, משולש שווה שוקיים, יש לנו שתי זוויות שוות ולכן גם שתי צלעות שוות, ומשולש שווה צלעות, 3 זוויות שוות ו3 צלעות שוות. כעת ניגש לשאלה שעוסקת בקשר בין זוויות למשולשים. בהצלחה.